שהיה רבי יששכר איתי, מי תבין הרמה של הישיבה, איך עלתה הרמה של הישיבה. כמה זמן הוא היה אצלכם בישיבה, רבי יששכר מאיר? איזה שנה. והוא לא רוצה לעזוב. יזיבו אותו. השלטונות. אני זוכר עוד רב צבי מחתנו של רב שניידר בלונדון. כן. איפה שלמד רבי משה שטיינבוך, זכר צדיק לברכה. הוא בא לי סוף תלמידים, אז כבר הייתי הישיבה, והייתי לנביא שלום. כן. והוא בא לביקור, בחמה שאלו תלמידים שבאו מקזבלנקה וכדומה, ורצה לי סוף תלמידים. הוא בביקר, באותו זמן, לא יודע, שבוע לפני כן, היה איזו סוגיה בבואו יציאה, שאני אמרתי לתלמידים שלי, ואמרתי להם איזה קסות, והוספתי למי שמבין, יש גם כן נתיבות על זה, בהערה על הקסות בעניין הזה. אז כשהוא בא, ראה אותנו באותה סוגיה ובאותו דף, אמר לי, ידבר דבר תורה, דיבר על אותו סוגיה, שבא הקסות, אומר כך וכך, התלמידים השתתפו איתו בקסות, ואחד אמר להם, אמר לו, הרב, אבל יש הערה של הנתיבות על זה. אני אגיד לך, הוא הפסיק את השיעור, הוא היה גאון, הפסיק את השיעור, וישב, ואמר לי ביידיש, פוס חזיינו, מה אני רואה פה? חזי עלי שבישי ישיבה עם קזבלנקה, אני רואה ישיבה ליטאית בקזבלנקה, איפה למדת? ואותו אני מתאים בגסד, וביקרתי כמה פעמים בשניידר. אמרתי, ישיבה טובה מאוד. אחרון, דקה האחרונה, הרב מור יוסף, מה רב זוכר ממנו שהוא לימד אצלכם בישיבה? הוא היה, למדתי שיעור א', עד שאני עזבתי, כשעזבתי הוא נעשה ראש ישיבה. איך היה השיעורים שלו, הגישה שלו לתלמידים? זו גישה מרוקאית, הוא למד במרקש, הוא לא עבר באירופה. והתלמידים התחברו לחשיבה שלו? לא יודע, אני כבר עזבתי, אני כבר הייתי בארץ, בקטמון. כן, ורבי שלמה, רבי שלמה דהן, הבן של חכם יעקב דהן. חכם דהן. הרב פעם דיבר איתו, יצא לכם לדבר איתו בלימוד או... קצת, קצת, כן. פינו שהוא היה המנהל תלמוד תורה. של אוצר התורה. אמרתי, אוצר התורה, ואני הביתי משם תלמידים. אף פעם הוא לא סיפר לכם איזה משהו על מור אביב, על רבי יעקב, שהיה ראש ישיבה? שהלימוד שלו היה, אמרתי, אני יודע איזה, שהלימוד שלו היה אש. אבל סיפורים לא שברתי הרבה.